אחד מהערים הכי מוכרים, הכי בולטים, הכי ידועים, הכי. למרות שמבחינת גובה הוא לא כזה גבוה. הוא כמו רכס הרי נצרת, אולי קצת יותר, 540 מטר מעל פני הים. התבור מופיע כבר במקרא, ובאגדות חז"ל הוא מופיע באחת האגדות מההרים שמתמודדים להיות מי יהיה הר סיני, ההר שעליו יקבלו את התורה. ובסוף הוא מפסיד, אבל גם בערבית הוא קיבל את התואר ג'בל, יעני הר, ובערבית קראו לו אל-טורה, יענו ההר. בקיצור, אלמנט מאוד ברור ומאוד בולט בנוף, ולכן ככה הפך להיות מוכר על ידי רבים. בסיפור המקראי, המרחב הזה הוא מרחב שהרבה מסיפורי ספר שופטים קוראים כאן בסביבה. אנחנו נמצאים במפגש של נחלות זבולון, יששכר ונפתלי, השבטים הצפוניים יותר, וסיפורי המדיינים שפולשים, וסיפורי דבורה וברק, וסיסרא ויבין ויעל, ושאול שהולך לאנדור מהצד השני של התבור. בקיצור, המקום מאוד פעיל. ככל הנראה, בגלל זה, שוב, בברית החדשה לא מופיע השם תבור, אבל הזיהוי בעולם הנוצרי הוא של התבור כמה שנקרא הר ההשתנות, הר הטרנספיגורציה. בעצם אפשר להגיד שכאן ישו שבא מנצרת, הולך לגליל, מסתובב פה במרחב של הגליל התחתון, מטיף ונותן את הדרשות שלו, מטפס אל מקום גבוה, ככה מופיע, ותלמידיו, הוא אומר להם, המתינו פה, עולה לראש ההר, והם רואים אותו משתנה לנגד עיניהם. עלה יהושע חזר ישו. ומימינו ומשמאלו הם רואים את משה שלנו, משה רבנו, ואת אליהו. איזה ליהוק. כן. עכשיו הליהוק הזה הוא לא סתם. אני קודם כל מזכיר לכם שהברית החדשה, אמנם אנחנו לא רואים אותה כסיפור יהודי, אבל היא בעצם סיפור יהודי. נכתבה על ידי יהודים, על יהודים, בתקופה שיהודים עסקו בזרמים שונים או בפולחנים שונים. התקופה הזאת של שלהי בית שני וגם לאחר חורבן בית שני היא תקופה שבה עדיין העולם, או בוא נקרא להם הנוצרים הראשונים, הם נחשבים חלק מהעולם היהודי. הם לא מוקעים החוצה. כמו שיש צדוקים שהם הכהנים בבית המקדש, או איסיים שפרשו למדבר יהודה או לאזורים מרוחקים ומנסים שם לפתח חזיונות משיחיים משל עצמם, או הפרושים שמהם נולדה לימים גם היהדות הרבנית המוכרת לנו, ויש את הקראים ויש את השומרונים, שהשומרונים בשלהי בית שני כבר לא נחשבים כחלק מהעולם היהודי, אבל בוא נגיד שזה עוד פלג שיצא מתוך העולם היהודי. אז גם הנוצרים מספרים את הסיפורים בצורה מאוד יהודית, והם מיועדים לקהל יהודי. למעשה גם היום, אם תשאלו את מה שנקרא יהודים המשיחיים או האבנגליסטים, בעצם הדרך היחידה להיות נוצרי שלם, מאמין, זה להיות יהודי. כי אתה לא יכול לעשות מה שישו הטיף לו ודיבר עליו וכו' וכו', אם אתה לא יהודי. כי לשמור את השבת או לקיים מצוות וכו'. מבחינת הנצרות, העלייה של ישו להר מסמנת, נקרא לזה, את הכנתו לשלב הבא. מכאן, בסיפור של הברית החדשה, גיאוגרפית, הוא מסיים את פעילותו בגליל וצועד לירושלים. עם התלמידים שלו ועם כבר כל עדת מעריציו שנמצאת איתו. משה, מה מסמל משה? משה הוא החוק, בסדר? משה הוא התורה, התורה זה בעצם החוק. ואליהו את האמונה.
בקיצור, אליהו ו400 נביאי האשרה ועוד 400 נביאי הבעל, ואומר להם, תתפללו לאלים שלכם, תצעקו יותר חזק, אולי הם נרדמו, ככה צוחק עליהם, ובסוף כמובן לא יורד להם גשם, ואז הוא בונה את המזבח הקטן שלו עם 12 אבנים, שגם כן מתקשר ל-12 אבנים שעוברים איתם בני ישראל את הירדן. זה פעמיים בסיפור המקראי שנבנים מעגלי אבנים של 12 אבנים, ומעלה מים מהקישון מלמטה עד לכרמל בשביל לשפוך על המזבח, שופך על המזבח, שפוך עוד פעם 3 פעמים, ואז הוא בעצם האמונה שלו, הסיפור המקראי מתאר אותו, נשכב על הארץ, שם את פניו באפר, ואומר, אני את שלי עשיתי, ועכשיו תראה לנו שאתה הגדול מכולם. ויורדת אש מהשמיים, ואוכלת גם את הקורבן, וגם את המזבח, וגם את האבנים, ואליהו מבסוט ושמח וטוב לב, מוריד את כל נביאי הבעל לקישון, אני לא יודע איך הוא צריך לעשות את זה, ושוחט אותם עד האחרון שבהם. אז אליהו מסמן לנו את האמונה. את האמונה הבלתי מתפשרת והבטוחה בעצמה. זאת אומרת, אני מאמין וזהו. וזה חשוב גם בעולם הנוצרי, כי האמונה הזאת, לא יודע אם יצא לכם לפגוש קבוצות כאלה, אבל לפעמים זה באמת משהו מאוד מדהים, הדבקות הזאת שיש להם, באמת האמונה מאוד תמימה, וההגעה הזאת למה שנקרא לארץ סיפורי התנ"ך, ומבחינתם הכל זה בייבל, הם לא מפרידים ברית חדשה וישנה, זה לסיפורי הבייבל, זה משהו מאוד חזק. אז ההגעה של ישו לכאן בעצם מחברת אותו, נקרא לזה לקוחות היהודיים, שזה החוק, התורה, והאמונה. בעצם אחד לא יכול להיות בלי השני, וזה מה שמכין אותו לשליחותו אל ירושלים. אז זה גם החיבור של הזיהוי של התבור, כנקודה שממנה הוא יוצא למסעו לירושלים.